שניות לסיום. רועי מוציא את הכדור חוץ, אגם מנסה להשתחרר. רועי מוצא את אגם, אגם זורק, לא, אבל הוא לוקח את הריבאונד, 3 שניות, שנייה אחת, טוב, כנראה שנעבור לטניס. 1, רק יד אחת. 2, רק יד אחת. 3, רק יד אחת. תחזיק מרפק 90 מעלות, תחזיק מרפק 90 מעלות ולסיים עם היד. 4, עוד אחד. מרפק 90 מעלות ולסיים עם היד. 5, בסדר גמור.